איך את מרגישה? נפלא. סתם, קמתי קצת חולה, אבל החלטתי שזה בראש. אכלתי ארוחת בוקר. ומזינה. מזינה. ביקשתי ממישהי שתחליף אותי בעבודה. החלטתי שהדרך הכי טובה תהיה לעשות דיור אופניים. חברתי, לא נעשה. זאת אני. מגניב לאללה. 20 שקלים. ייי! טוב, שושן צחור. את מתרגשת למחר? לא. כלל לא? כלל לא. את שקרנית. זה נכון. סתם כיף, אבל התרגשות טובה. ויהיה אחלה דואט. נתקעה בעלייה. שלמות המשקל. שלום. מה זה? מה זה? מה זה הסמלה הזאת? היא מדברת עליי. יעלון, מה יש לך לומר? יום לקראת מחר. ברכה, נאדה. אני לא יודעת שאני אוהבת אותו. תן לנו כיף. זה לא קרב. זה מדואט. רגע מרגש. והנה אני נדחפת במרכז! קרפד וקומץ. יש פה מוזיקת רקע מרגשת מאוד. אוי, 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 אוי. אני רוצה לתת נאום לחברותיי היפות. קודם כל, אני הכי גאה בכן בעולם, שאתן עוברות הדבר הזה, אתן באמת כל כך אמיצות, אלוהים. ובהצלחה, חברות, אני הכי גאה בכן שאתן נשארות חברות יחד עם כל הדבר המטורף הזה. אהבה אינסופית, אהבה אינסופית. ועכשיו לנום. Those memories, all you still haunt me. Every night when I lay down, I'll always love. אגרוף קטן. ואני. תתראה לך. תצלחה. תצלחה. תשני את הלוח. תהיה כיף. ביי.